ארבעים וארבע, מי יודע, ערב רשכוידש סיוון, יום ארבעים וארבע לספירה סוימר, כתוב בשולחן ערוך שהוא יום פטירת שמואל הנבי. אחרי ארבעים וארבע שנים שהמשכן היה בנוב, ובפטירת שמואל נחרף. לוי, בן לאו, היה בן ארבעים וארבע כשנכנס למצרים, ואימא שלו, לאו, נפטרה בת 44 שנים. אב בגימטריה 3, אם בגימטריה 41. יחד 44, אומר הרב חיים ביטל, מי שרוצה לתקן פגם כיבוד אב אם צריך להתענות מ"ד תעניוס בגימטריה אב אם. שלושה שיתופים בעודו, שם הוויו בגימטריה 26, אב והם בגימטריה 44, יחד 70. ימי שנותנו, 70 שונו, שלושו שטופים ועוד דום. דום בגימטריה 44. מי שהרג בשוגק, צריך לצום 44 תעניוס, כמניין דם. מלך חזקיהו היה צדיק וחי 44 שנים.